שלום וברכה לידידי היקרים, איזה תקופה נפלאה, הזמן הכי יפה בעולם, עברנו את החגים הנפלאים, ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, ובשיא של השמחת תורה זה הריקוד עם התורה הקדושה, והשבת מתחילים את הפרשה הראשונה בחומש הראשון, חומש בראשית. יש פה יסוד, זה מתחיל ביסוד, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כל מעשה בראשית כתוב כאן, אבל תשמעו היבט על הפרשה, שיהודי ניגש לרב שלו ואמר לו, הרב, תינה בפניו את צרותיו. יש לו איזה חולי מסוים, והרופאים אמרו ככה, ולא יודעים אם הניתוח יצליח, ומתלבטים, והוא כולו בספק ובדמיון, ומה הוא עושה במטורתה. הרב שלו אמר לו, תתחיל לקרוא את הפרשה בראשית ברא אלוקים, את כל מעשה בראשית, עד יום השישי ויחולו השמיים. הוא קורא, והוא אומר לרב, איך זה קשור לניתוח? הוא אומר לו, אז תקרא שוב. הוא קורא שוב, הוא אומר לו, הרב, אני לא מצאתי פה איזה רמז לניתוח. הוא אומר לו, אז תקרא פעם שלישית, אולי לא שמת לב למילים. בפעם השלישית אמר לו הרב, תסתכל מה אתה קורא. הוא ברא את הכל, שמיים, ארץ, ימים וכל תאומות, ואתה יש לך איזה ספק על ניתוח ואתה מתלבט מה לעשות, תפנה למי שיוצר בראשית. מי שברא את כל העולם ודאי שהוא יכול להושיע אותך. איזה הבטה נפלאה. שמעתי שזה גם סגולה לחזק את האמונה והביטחון. כשאדם קורא את מעשה בראשית, וואו, יש לנו אלוקים שיכול לעשות הכל, אז הכל אצלו, אז מה החשש? יש לך רק לשמוח, יש על מי להישען. אבל אני רוצה לגלות לכם פן נוסף, שאנחנו אומרים אותו כל יום בלי לשים לב. מי כמוך בעל גבורות, מי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועת. לא כתוב הוא מביא ישועה, כתוב הוא מצמיח ישועה. לפעמים בן אדם נמצא באיזו סיטואציה, כשיש איזו בעיה שהוא יודע את הפתרון, אז הוא פונה להשם, בורא עולם תפתור לי. אבל כשיש לו איזו בעיה שאין פתרון והוא לא מוצא מוצא, נראה לו משהו ענק, אז הוא לא פונה להשם. החי ורעי הקדוש ברוך הוא כל יכול, מצמיח ישועה. אין לך פתרון, תן לו להצמיח לך את הישועה. מה שלנו נשאר, זה רק לזרוק ולהשליך על הקדוש ברוך הוא את כל החשש, ולהתחזק בעניין הזה שיש לנו את האבא הכי ענק בעולם, וזה הישועה הכי גדולה. נצא לדרך בשמחה, נתחיל את התורה ברגל ימין, נביט קדימה ונצמיח ישועות. בשורות טובות ושבת שלום ומבורך.